בוקר טוב, יום רביעי, דף כ"א, מסכת חגיגה. העונן ומחוסר כיפורים צריכים טבילה לקודש, אבל לא לתרומה. באמת הדברים, ההלכה הזאת היא הלכה מעניינת מאוד. העונן, הרי מדובר בוודאי בעונן שלא נטמא. כי אם הוא הרי היה נטמא, אז אין שאלה שהוא היה צריך לטבול גם לתרומה. ממילא, ודאי שלא על זה מדובר. אם מדובר כאן על טבילה לקודש ולא לתרומה, ודאי מדובר שהוא לא נטמע. אז אם הוא לא נטמע, באמת מה הבעיה? למה הוא צריך בכלל לטבול? אז אפשרות אחת להגיד שהסיבה שהוא צריך לטבול, זה בגלל שהוא עונן, ועונן מטפל בנפטר. כיוון שהוא מטפל בנפטר, יש לחשוש שמה הוא נגע בנפטר שלא כדין. לא, זה כן כדין, רק שעכשיו הוא יהיה תמה, ומכיוון שכך הוא צריך לטבול. זאת אפשרות אחת. יש אפשרות שנייה שחשבתי עליה, אני לא ראיתי אותה כתובה במפורש, אבל נראה לי שהיא פשוט מדהימה, אולי מישהו ימצא אותה. ההלכה אומרת שעונן אסור לו לאכול מעשות. הכתוב, לא אכלתי בעוני ממנו. בוודאי שאסור לו לאכול קודשים. אבל תרומה מותר לו לאכול. האם יכול להיות שבעצם הגמרא אומרת לנו, שההלכה אומרת לנו, שלעונן המציאות של העניינות שלו, היא זו שיוצרת לו מעמד קודש. סוג של מעמד של תמה, לא בגלל שאולי הוא נטמע בפועל, אלא בגלל שעצם המציאות הזאת של העניינות, היא יוצרת איזה סוג של עצב, של משהו שהוא מתכתב עם המושג של תומעה. אז נכון שזה ודאי לא תומעה הלכתית, כי עובדה שלתרומה אין בעיה, אבל המציאות הזאת של העצב והיגון שבה הוא נמצא, היא מקבילה למצב של הטומאה, ולכן באטמוספרות גבוהות, ברגשויות גבוהות, אז ממילא אנחנו מנהיגים עליו את ההנהגה הזאת של צורך בטבילה. נקודה שנייה שעולה מתוך הדברים, זה שמחוסר כיפורים צריך טבילה לקודש, אבל לא לתרומה. משמע שהוא צריך טבילה, אבל אחרי שהוא טובל, הוא יכול לאכול בקודשים, ואין עליו חובה להמתין עד הערב. תוספות וראשונים ואחרונים רבים דנו בשאלה, האם זה הדין בכל הטומאות דרבנן, שלא צריך לחכות עד הערב שמש, או שזה דין מיוחד בטומאה הזאת, ונאמרו בכך כמה וכמה גישות. יש אומרים שיש לחלק בין טומאות שיסודם הוא מדרבנן, ועליהם אנחנו אומרים שלא צריך לחכות, לבין טומאות מדרבנן שהן קשורות בחששות של טומאות דאורייתא, ואז ממילא כן יצטרכו ערב שמש. יש כאלה שרצו לחלק בין מקום שבו אדם הוא טמא, הכילו עליו שם של טומאה בלי שום קשר לחשש, שאז הוא יצטרך לחכות עד ערב שמש, לבין כל מיני חששות שאז לא יצטרך לחכות, ועוד כהנה וכהנה. אני רוצה לגעת בנקודה האחרונה, והיא הלכות החציצה. בקודש, מה הייתה מה לא? אמר רב אילה, מפני שכבדו של כלי חוצץ. כלומר, אנחנו חוששים שבגלל שהכלי בתוך הכלי, הוא שוקע בתוכו, ולא נותן למים להיכנס פנימה. אז הגמרא בדף של מחר תדבר על השאלה מה ההבדל בין זה לבין תרומה. אבל לפני כן יש מקום לדון בשאלה, כבדו של כלי חוצץ, זאת אמירה גורפת שאני אומר אותה קטגורית על כל הכלים, בלי להיכנס לשאלה כמה הם כבדים וכמה הם לא כבדים. עצם העובדה שהם קיימים, הם כבר מוגדרים ככלים ואני עושה לא פלו, או כמו שרבים הבינו בדעת רש"י, שדווקא במקום שבו הכלי כבד, ויש לחשוש שהוא באמת יחצוץ, דווקא במקום כזה אנחנו מחמירים. בדבר הזה ישנה מחלוקת גדולה. ברור שבתרומה
מכל מיני סיבות שהגמרא תפרט, והראשונים יגידו שבתרומה לא חששו לכל זה, בגלל שמי שמתעסק עם תרומה זה בערך כלל כהנים וזריזים וחברים, שהם יודעים להרים את הכלי. אז בקודשים לא תמיד ידענו את זה, אז לכן באנו והקפדנו ואמרנו שצריך תמיד שכל כלי יהיה בנפרד כדי שמא יחצוץ. אבל השאלה היא עד כמה הלכנו רחוק עם זה. האם הלכנו עם זה גם בכלים קלים, או דווקא בכלים כבדים שהם באמת שוקעים. שלום שלום ובוקר טוב.